היום אני שוב נהג הלימוזינה של רינה אהובתי. אני יושב לי בבית קפה בשדרות יהודית, שהיא בטיפול שיניים אחרון שלה, ואני אוכל לי כריך סלמון שאני אוהב, את המיץ תפוזים, ואחר כך גם מוגה, ומסתכל על ההתפתחות של הבנייה פה והחידוש של השדרה. הצד הזה כבר מוכן, נשאר להם הצד השני, בצד הסופי של הרחוב כבר מוכן. אז זהו, ככה אתה נהנה וגם עוקב אחרי ההתפתחות. כל הכבוד לעיריית תל אביב.